הצו, ומשה מגיע שם בפשט, הסולם עוצר הצו, ואתה עולה למעלה, אז מגיע לראש, ובאמת הראש של הסולם, השמיים של הסולם, הם יוצאים את הראש. השמיים, שער השמיים, השמיים של ארץ ישראל, הם עושים אותה, הם גורמים לה להיות ארץ ישראל. השמימיות שלה, הקדושה שבה, שהיא מעבר אליה, היא מופיעה בה, הם גורמים לה להיות את ההתחודדות של הארץ. ועל זה אתה לוחם, אתה לוחם על הקדושה, אתה לוחם על הפנימיות, אתה לוחם על האמת של העולם. אז הוא אומר, זה אני אומר, בגרושו משה הגיע השמיים ושער השמיים. עכשיו הוא אומר אחר כך, ויקרא השם המקום, הוא אמר שזה הראש והגוף. ויקרא השם המקום הוא את אל ועולם לוז שם האל הראשון. עכשיו, הלוז, אז כתוב בספרים הקדושים, שבסוף אדם לא נכנס. אבל אדם מקום התחילת אמיתי, אדם מהתורה, אומרים הספרים שזה אירום עצים הגדול. יש את הסקוי, יש את הגוף, יש את הראש, יש עצם שהיא נקרא עצם הקטנה של השדרה, והיא כאילו ברור בסוף של העורף, שכאשר כל אדם נרקב, גם צדיק, אבל אם לא, נרקב כל העצמות, נשאר נקודה אחת, שהיא עצם הלוז, שמנה קוראים חיית המתים. מה זה? נסקוי, נסקוי, זה הלוז. נסקוי זה תמיד עכשיו. כן. עכשיו פעם, היה יותר קשה להבין את זה. אז מה? היה יותר קל להבין את זה. למה יותר קל? כי היום מבינים שמכל תא, כל ה-DNA שלך נמצא בתא. אחד, קטן, בסערה. בכל תא, ב-DNA, עקרונית אפשר לצאת אותם. יש שם גזע המוח, גזע המוח זה התאים שמשם יוצא האדם. עכשיו באמת, בכל תא ה-DNA אפשר להוציא לשם אדם. אז כתוב כל די עצר, יש היום כל איזשהו אתה יכול להחזיר גם את כל תא המילים מהאור, להחזיר אותו גם למצב הראשוני שלו, השורשי שלו, ואז אתה מתחיל. זה דבר כזה, כאילו לעשות ממנו תא גזע המוח. לחזור אותו לשורשוקים. אז היום זה לא, מאוד קל להביא שאפילו בנקודה אחת, נקודונת, אפשר ליצור אדם שלו. כי הכל נמצא בכל נקודה, זה דבר מדהים. אפשר לבסוף את זה בני אדם, מיליארדים של בני אדם, בתוך בני אדם אחד יש מיליארדים של בני אדם. מה שכמו אדם הראשון. מיליארדים של בני אדם יותר בני אדם אחד. אז יש שם נקודה אחת, מיקרוסקופית, לא צריך להיות הר אדם, נקודה. נקודה אחת, בן אדם שלם יוצא ממנו. נשאר לך עצם, נקודה אחת, בין הכל יוצא. אתה יודע מה? עצם הלוז. הלוז בעצם זה סוג של חיבור בין הראש לגוף. זה בעצם, יש ראש ויש גוף. יש חיבור בין הראש לבין הגוף. נקודה אחת, שמחברת בין השניים. הנקודה הזאת היא בית אל. היא בית אל פה, היא מקום ש... פתאום הוא קולט מה המקום של הראש ומה המקום של הגוף. הפשט אמרנו שהגוף מחזיק את הראש. הסוד, שהראש מחזיק את הגוף, זה סוד החיבור בין הראש לגוף. מי מגלה את סוד החיבור בין הראש לגוף? המקום הזה שנמצא עליו יעקב פה, בחלום והסולם, מגלה את הסוד הזה, שנראה לך שהגוף מחזיק את הראש, שהסולם מוצא בעת הראשו מגיע לשמיים, ואז הסולם בעצם עובד על הארץ, זה באמת הפוך. הראש מחזיק את הגוף, הראש שבשמיים מחזיק את הגוף שבארץ. זה הסוד של הראש של הגוף, לא כמו שנראה לך, הפוך. זה... אולם, לוז שמעין הראשונה. חז"ל אומרים שלוז זה מקום שהם לא מתים בו. ואז כל הסיפור הוא סיפור המלך, שהוא שלח את שני המשרתים שלו, השרים שלו ללוז, כדי שלא יהרגו אותו. לוז זה מקום, אז כמו כאילו, כנראה אולי יש מקום כזה רפואה. זה כמו שיש מקום, כאילו מקום במציאות, זה גם מקום בגוף האדם. זה אותו מקום, זה אותו עניין, שלא מת. כי במקום הפיזי, המקום הפיזי מת. אני מסתכל רק על המישור הפיזי, פיזי זה תמיד מת. אבל כשאתה מסתכל על המקום שמהפך, ואתה מבין שפיזי הוא באמת מונע עם מקום אחר לגמרי, מקור אחר לגמרי, השמיים לא מתים. יש מקור אחר שאיבנו לא מתים. הלוז מגלה לך את השאר הזה. זה אם הוא אומר, תשמע, יש מקום שהכל מתהפך בו. שמה שנראה לך כזה פשוט זה ברור, הגוף, והגוף מת, יש מקום אחר שבו מגלים שהראש הוא הבעל הבית על הגוף, שהפנימיות היא הבעלת החיצוניות, שהשמיים הם יוצרים את הארץ, השמיים ואת הארץ, ולא הפוך. ומסתכל משם, אז אין מוות, זה מקום שאתה מתים, זה מקום של לוז, זה מקום ששם אין נפילות, אין ירידות, מתאפק משהו. זה מקום של לוז. זאת אומרת שהתפיסה מתאפקת, התפיסה משתנה. אז...
התפיסה הזאת, ההבנה הזאת, שהמקום הוא קדוש, זה בעצם ההבנה שהמקום הוא נושא אותך, נושא אותך מוקדם, ולא אתה נושא אותו. זה הייחוד של ארץ ישראל. בארץ ישראל אפשר להרגיש, אפשר לחוש, אפשר לראות איך הפעילות. היא זו שנושאת אותנו, מחיה אותנו ומאירה בנו. לא כמו ארץ עמי, ארץ עמי זה ארץ צמיעה, מה זה ארץ צמיעה? ארץ סתומה, סתומה, חתום וסתום. שם אתה אומר, יש גוף, יש פיזי, מאוד מאוד חזק, מאוד עצמתי, ויש בתוכו קדושה. בשביל זה המלחמה על הקדושה מאוד חזקה. כי אם לא תילחם בכוח, בניגוד הטבע, אז קדושה תיעלם, כי המקום הוא הבעל הבית, הוא יישאר פה, והוא יהיה, זה אם לא, אם לא אתה תהיה, הוא יהיה. כאילו, אז אתה צריך, וגם אתה עושה, אתה מביא לפה קדושה, אתה ממשיך קדושה לפה, והמקום מקום. בארץ ישראל לא, אתה מנחת הרבה יותר. למה אתה מנחת? כי המקום הוא קדוש. מנחת זה לא אומר שאתה לא... אבל המקום הוא הרבה יותר קדוש. הרב כותב בשמיים בארץ דור הצלח מחוץ לארץ, שבחוץ לארץ, הוא צריך להמון המון המון הרבה להשגות של רוח הקודש. הוא אומר את ישראל, רוח הקודש מתפרץ לחול, הכל תמיד חכם, שומע תורה לשמוע. מה זאת אומרת? כאשר אינו יודע ועד בזה, אבל אין זה. כאשר אינו יודע ועד בזה. מה ההבדל בין השניים? מי דומיננטי? ארץ ישראל, רוח הקודש דומיננטי, מתפרצת לחול, היא נמצאת פה, היא נמצאת במקום, היא שומעה. אתה נמצא במקום קדוש, לא המקום, לא הקדושה באה לפה. אתה בא לקדושה, אתה בא למקום שהאוויר שבו הוא אחר, שהוא יוצר, שהוא מחולל דברים. ברגע שאתה מכוון, זה מתפרץ וחל לך. כי המקום קדוש. אתה נמצא בחלל באוויר אחר. תהיה מכוון, זה חותר לך. רוח הקודש מתפרץ לחול, הוא דומיננטי, הוא משפיע. בארץ ישראל, מחוץ לארץ, אתה הדומיננטי. אתה נעשה להביא אותי, אתה עושה להביא אותי, אתה הולך, אתה הולך. אז זה הפוך. פה יש המקום קדוש והאוויר, הוא אחר ומשפיע. לכן, אתה רואה פה בשטח גם היום, שהאוויר משפיע. אם זה שאנחנו רואים בחוץ, הרבה נפילות וירידות, אנחנו רואים כל פעם, עכשיו תמיד שומע את הנפילות, אבל מצד שני, יש אגב גלים כל הזמן שבאים מהאוויר, מהמקום. אתה נמצא בחלל אחר, באקלים אחר, והאקלים הזה משפיע. משפיע בצורה פנימית. ולאט לאט הוא מתחיל להכות גלים, וזה דברים שצריכים להתרחש. תשובה לאומית כלולית יכולה להתרחש פה. כי המקום גורם. באמת שהמקום גורם, כן. המקום ברור גורם, כן. משהו, נצא להפוך, הארץ היא זאת שגורמת לשמיים, או שהם גורמת, כלומר, המקום הוא נשמע את הקדושה, גם שהארץ לא השמיים, מה בשביל? המקום, הארץ גורמת לשמיים, הארץ הזאת היא לא ארץ רגילה, ארץ שונה. היא ארץ שהיא מקורה בשמיים. היא ארץ שמימית. אז אתה יושב פה על הארץ, אתה קולט שדרים אחרים. הארץ משדרת לך לא שדרים ארציים, אלא שדרים מוכנים, שדרים שמימיים. מה זה הלוג בארץ? ארץ שחוץ לארץ משדרת לך שדרים ארציים. הארץ הזו משדרת לך שדרים אחרים. שדרים של המקוריות שלה, של היסודות שלה. עכשיו, כשאתה מגיע, בגלל זה, כשאתה מגיע לארץ הזו, אתה פתאום קולט שהשמיים זה המרכז. שהקדושה זה המרכז. איך יכול להיות שאתה קולט? כי פה הארץ משדרת דברים אחרים. כשאתה נמצא בחוץ לארץ, אז אתה חושב שהגוף עושה את הראש. אתה חושב שהארץ היא המרכז, ועליה נמצא את השמיים. ובתוכה, כשאתה מגיע לפה, אתה קולט הפוך. השמיים הם המרכז, כדור הארץ בתוך השמיים, זאת האמת, פעם חשבו שיש בית ושמיים. הוא גילו שכדור הארץ יוצא בתוך שמיים, בעצם. באמת, באמת, באמת הארץ בתוך שמיים, לא השמיים בארץ. הפשט של העולם, זה שהארץ והשמיים עליה. באמת, באמת, בדיוק הפוך, כדור הארץ בתוך שמיים. זה האמת של החיים, של העולם. אבל מבחינה פיזית, אז גילו את הסוד הזה. מבחינה רוחנית מגלים אותו פה. וממילא שאתה מגלה אותו פה, אז אתה יכול לעצמך, כל הצמחים, כל מה שגודל פה, הצמחים, הנטיעות, האנשים, היצירות הנפשיות, הרוחניות, המעשיות, הכל, הכל יש בהם ממש שקדושה. באמת, זה מכוון לשם, זה טבעי לפה, לא משהו שהוא יבוא מבחוץ, משהו שהוא פה, צומח מפה. עכשיו, המהפך הזה, הארץ יוצרת, המהפך בחשיבה, הארץ יוצרת. עכשיו, בתוך ארץ ישראל, המקום שעצר את המהפך ליעקב זה בטבע. כל ארץ ישראל, ארץ על מחוץ לארץ, ומגיע למקום הזה אתה מגלה גילויים חדשים והשגות אחרות. אתה מגלה שהמקום הזה משדר קדושה, אתה הרבה יותר רגוע, אתה הרבה יותר טבעי. אתה נותן לקדושה להופיע בך, נותן לה להתגלות. אתה לא צריך להילחם, תן לה להופיע. תכוון אותה אליך.
תן לה לזרום ולהשפיע. אל תפריע לה. תן לה לזרום, להופיע, להשפיע. בחוץ לארץ, מה זה? תן לה לזרום, בטובה היא זרם בך. אתה צריך לעבוד לשים עסקים מחסומים ולהילחם ולעבוד קשה. פה אתה צריך לעבוד במובן של להיות מכוון, להיות מחובר. לתת למקומות האלה להופיע ואת כל תעצומות הרוח שפה להתגלות ולהשפיע. כאילו, מכוונות אחרת. מכוונות אחרת לגדילה. למה לא מתגלה בכל העם? בית אל, זה המקום שפתאום, זה המקום של שער השמיים. השמיים כולה זה ארץ ישראל. השער, המקום שפתאום אתה פותח ואתה מגלה מקום חדש, אוויר חדש, הקשר חדש, קליטה חדשה, זה בית אל. כאילו, מקום שאתה פותח לשער ושם דברים מתגלים. פתאום אתה מגלה את הסוד הזה של המקום. המקום הוא קדוש. המקום קדוש, שמופיע, מופיע בך קדושה דרך המקום. זה משהו אחר, אתה... זה מקום שיוצא את המהפך, זה הלוז. זה בית אל, בגוף, זה הלוז. זה מקום שיוצא לך כל המהפך החשיבתי. זה השער, עכשיו הסולם נמצא, כי אתה... אז יש את הראש של הסולם. והאבן הזאת הייתה ככה את הראש של יעקב. המקום שלך, ופתאום הוא קולט. המקום הזה, זה בעצם הסוג של החיבור, המקום הזה ששם את המצבה, החידוד זה כל המקום, יש פה גוף ויש פה ראש ויש איזה את הקשר ביניהם. אז אבן הזה דיברה גם על החיבור ביניהם. אבן הזה מתחת הראש, אבל בוא נגיד, הקרית היא מבטאת את הפער, את ההבדל. בין הראש לבין הגוף, אתה חושב, אתה מבטא את הקרית תחת הראש שלך. זה עומד. עכשיו, לוקח, זה ממחיש את נקודת החיבור בין הגוף לבין הראש, בוא נגיד ככה, מה שיוצר את התנועה, אתה שוכב והקרי נמצאת, הלוז הוא נמצאת בדיוק באמצע, במקום שבין הגוף לבין הראש. זה... ואז אתה פתאום מבין שהראש הוא המרכז. והאבן הזאת, באמת באמת הראש הוא המרכז, הוא בונה את הכל, הוא משפיע על הכל. האבן הזאת היא מצבה. עכשיו, מה שאמרנו קודם, שהאבן הזאת היא מצבה, היא נהיית הקדושה, היא נהיית המשמעותית, היא נהיית נושאת המוח. מה זה קשור כאלה מעשור? כל שאני אעשה עשרנו לך, היום שאני אעשה מצבה. כל שאני אעשה עשרנו לך. זה אותו דבר במעשור, עכשיו זה כאלה מעשור בשביל. אפשר להגיד, יש לי הרבה תבואה, אבל נותן חלק גדול ברוך. חלק אני נותן, חלק עליון, חלק קדוש. אני יכול להגיד לא, החלק הגדול זה השורש של הכל. כל הברכה משם זה בא בשביל. זה המקום שבנו באה הברכה. המעשור זה העיקר, זאת האמת. וכל השאר זה התופעות שלו, זה ההופעות שלו. יש לי הסתכלויות, אני יכול להגיד. יש לי תבואה, ואני נותן משהו לאשר. זה הקשמה. אני נותן משהו, כאילו צריך משהו, תן לו את הברכה. לא. אני אתן לו, כל הברכה, זו הנקודה שבמינה, כל הברכה מופיעה וזורמת ושופעת. אתה פשוט מכיר בנקודה הקדושה הזאת. לא... היא נושאת הכל, היא השורש של הכל. היא מקור של הברכה, לכן תיתן הרבה מעשרות, יהיה לך יותר ברכה. למה? כי משם באה, זה באמת המקום האמיתי. זאת אומרת, בפשט, המעשר זה נקודה יש. כל המקום של המעשרות, כל התבואה, יש נקודה של מעשר. אז אתה אומר, לא, הצינור שממנו מופיע הכל, זה נקודת המעשר. זה סיכות שלה. כל שאתה לי עשר, עשרנו לך. לנהל פה, אני אומר, עולם לוז, שם העיר לראשונה. תוך כדי אני עכשיו, תוך כדי לראשונה, הייתה מידה ראש גם כן, אני צריך לחשוב איך זה. זה מפבר למושג הזה של ראש לגופי. טוב, אז אם נסכם, מה שאמרנו, אז ארץ ישראל, פה בבית אל, במקום הזה שקראו לו לוז, זה מקום שבו מתגלה הייחודיות והקדושה של ארץ ישראל כולה. מקום קדושה, מקום שהוא, לפני שאתה הולך לחוץ לארץ, פתאום מתגלה לך, מה פה, מה שונה מפה לשם. חשבת משהו אחד, ואחרי זה הכל משתנה. הפשט הראשוני של החשיבה, שהגוף עושה את הראש, שהגוף זה העיקר, שהראש הוא מקומו של הגוף, וגילית הפוך לגמרי, שהגוף הוא מקומו של הראש, גילית הפוך, שהראש הוא מקומו של הגוף, שהראש עושה את הגוף, שהשמיים עושים את הארץ, שהשמיים מגלים את הארץ, וכל זה מגלים את זה פה במקום הזה. בארץ ישראל אתה מגלה שבמקום יש, המקום הוא קדוש, שהמקום מושפע ממונה ממקום אחר לגמרי, המקום עצמו, במקום יש קדושה. אז הכל משתנה, כל התפיסה שלך משתנה, במקום קצת קדושה פה, אתה נותן לה להופיע במלוא הדרה, נותן לה מקום להתגלות, למשוך את כל הברכה, המקום נמצא בחלל קדוש, באוויר קדוש. ויש איזה השלכות מסוימות על כל התפיסה הרוחנית, כל התפיסה של עבודת השם, התפיסה שלנו פה בארץ ישראל, על כל המצוות של ארץ ישראל, האם לא צריך לצאת את זה מצווה בארץ ישראל, או זה בעצם
זה בעצם הקדושה שמופיעה דרך פה. היא מופיעה דרך פה, מתגלה דרך פה, לכן אתה... הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם. אם הוא מופיע פה, אז יש את הגוף שהוא חומרי, ויש קדושה. אבל אם אתה אומר, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, במקום יש קדושה. המקום עצמו, הפוך, החומר הזה, בו מופיע קדושה. הוא מגלה קדושה אחרת מלמעלה. אז הכל משתנה בכל היחס שלך. אל הגוף, אל המקום משתנה לגמרי. הכל מתהפך. וזה מה שקרה לפני שיעקב שכב ואחרי שיעקב. לפני שיעקב שכב אמרנו שהאבן שימשה אותו, ואחרי שהוא שכב, אז הוא כאילו שימש את האבן, כי הוא הבין, שלא הבן עצמך אלא שלא, אלא הוא הבין שיש בה קדושה העליונה, והוא עכשיו מוסר את עצמו עליה. הקדושה הזאת. אבל זה אני אומר, שזה הסוד שאנחנו מוכנים ללחם על ימות ארץ ישראל, כי בארץ ישראל זה שער השמיים. זה המקום של הקדושה. אז אתה נמצא פה, אתה מבין שפתאום יש משהו, שיש משהו אחר בארץ. משהו אלוהי, משהו שאתה מחובר אליו, שקראת את הברית, והוא מופיע פה. דווקא פה ודרך פה. וזה, אתה נלחם. נלחם על, על, על ההוויה הזאת, על המציאות הזאת, על החיבור הזה, כדי שזה משהו נסגר, זה לא רק איזשהו של שימוש שלך. בעזרת השם, שנזכה...